לגבי המאורעות שאנחנו עוברים עכשיו, והרחבה לגבי תקופה שאנחנו חיים בה, מהי המשמעות הרוחנית שלה, מה המשמעות ההיסטוריוזופית שלה, מבט רוחני. אבל יש שאלה מוקדמת יותר, גבוהה יותר בסדר המחשבה, לוגית. לפני שאנחנו שואלים מה המשמעות של מה שקורה, יש לשאול כיצד נדע מה המשמעות של המאורעות שאנחנו עוברים עכשיו, נגיד של המלחמה הנוכחית, או של התקופה שאנחנו חיים בה. כיצד? מה הם הכלים? מה יכול לתת לנו ודאות או בהירות לגבי התשובה הנכונה לשאלה מה המשמעות הרוחנית של מה שאנחנו עוברים עכשיו, או מה המשמעות ההיסטוריוזופית? אז אחד יכול להגיד א', אחד יכול להגיד ב', אחד יכול להגיד ג'. אבל יש אולי שאלה עוד יותר גבוהה, כן, בסדר המחשבה או הלוגיקה הדתית, עוד יותר ראשונית. אנחנו קוראים בתורתנו ורואים שיש הנחיה אלוקית מפורשת לגבי המאורעות. אין ספק מה המשמעות של יציאת מצרים. אין ספק מה המשמעות של בוא עמלק, זה מפורש בתורה, בדבר השם. נכון, המאורעות ידועים. אין ספק איך צריך להתייחס לעדת קורח, כי יש תגובה אלוקית מפורשת. אין ספק מה המשמעות של קריאת ים סוף. אף אחד בישראל לא עומד שם ואומר, זה היה שפל היסטורי בפני ים סוף שקורה אחת ל-57 שנה וחצי, נכון? ובמקרה היינו שם, ברור מה המשמעות של זה, נכון? היא מבוארת אלוקית, היא חלק מהתורה. ואותו דבר, או כמעט אותו דבר, נדבר על זה תכף, כשאנחנו מדברים בנבואה, כן? מה המשמעות של בוא אשור, בוא ממלכת אשור על ישראל, בוא ממלכת בבל, היא מפורשת בנבואה, יש נביאים שעומדים ואומרים. אם כך, שאלה עוד יותר מוקדמת היא, מדוע היה איזה פרק זמן בהיסטוריה של עם ישראל שבו ההיסטוריה התפרשה בדבר השם, ועם ישראל ידע מה המשמעות שלה, ואז הוא יכול היה להגיב באופן נכון, הוא גם יכול היה לבחור אחרת, אבל מול ידיעה, הוא ידע מה המשמעות, ואז הוא יכול היה לעשות את דבר השם או לא לעשות את דבר השם, או להכחיש אותו, או להתעלם ממנו. אז למה יש תקופה כזאת בתולדות ישראל, תקופת התורה ותקופת הנבואה, ולמה יש, ולמה בתקופה שלנו, אין לנו את דבר השם, ואנחנו עיוורים לכאורה לדעת מה המשמעות הרוחנית של התקופה, ומה השם שואל מאיתנו במונחים היסטוריים. ואנחנו יכולים לכאורה לעסוק רק בניחושים? למה זה ככה? מה? ואם תאמרו, עונש הוא מאים השם שלקח מאיתנו את הנבואה, כיוון שחטאנו וגלינו מארצנו והתרחקנו מעל אדמתנו, אז גם דבר השם התרחק, נכון? אפשר לומר שזאת התשובה, נכון? כשהיינו בארץ ישראל, תחת ברכת השם, בסבב הראשון, עכשיו הסבב הראשון זה לא בעזה, סבב הראשון של ההיסטוריה, כן? כלומר בימי המלכים, כן? והנביאים, אז הייתה השגחת השם ישירה. כמו שנזרקנו מארצנו וגלינו, אז כך גם לקח איתנו השם מאיתנו את הנבואה. הרי במאה השנים האחרונות, 120 שנים האחרונות, 140 שנה האחרונות, שבנו לארץ ישראל, בנינו את מדינת ישראל, וקראו לנו מאורעות שסדר הגודל שלהם הוא לכל הפחות סדר גודל תנכי, מבחינת העוצמה שלהם, מבחינת החידוש שבהם, מבחינת הפליאה שבהם, מבחינת הגודל ההיסטורי שלהם, גם בתולדות ישראל וגם בתולדות האומות. אז אם למאורעות האלה יש משמעות רוחנית ואלוקית, כמו שאנחנו חושבים, אז למה אין לנו דבר השם? למה דבר השם לא חזר איתם? למה אין נביא עומד ומפרש? כך צריך לעשות. זאת המשמעות של מה שקרה. אם לא תעשו כך, כך יקרה. אם ננסח את זה בצורה נגטיבית, האם לא יכול להיות חלילה שזה אומר שאין להם משמעות כזאת בכלל? או כפי שהיה מתבטא בחריפותו
פרופסור לייבוביץ' המנוח, זכרו לברכה, כששאלו אותו מה המשמעות הרוחנית של מדינת ישראל, הוא אמר, אין לה שום משמעות חוץ מזה שליהודים נמאס לחיות בין הגויים, והם החליטו שהם לא רוצים לסמוך עליהם יותר ולחיות לבד. וזהו. הוא היה אומר את זה בקול גבוה ובצעקה כדרכו. כן, חריפה. אז אולי הוא צודק, או אולי צודקים אחינו שאינם מאמינים בנבואה או בהתגלות השם, שאומרים, סיפור הוא סיפור ארצי, אין לו משמעות רוחנית. כי אחרת השם היה צריך להתגלות, או אולי צודק הרבי מסאטמר או חבריו, שאומרים, מדינת ישראל איננה מעשה אלוקים אלא מעשה שטן, כיוון שהם או הסתרא אחרא, או כן, וכולי, עבריינים. ולכן, מה יש לדבר על נבואה? כן, אז זאת השאלה הראשונית. ואחר כך, כיצד נדע בהיעדר נבואה, אם ניתן תשובה טובה, ואחר כך מה המשמעות, כאילו שזה נגזרת של השאלות הקודמות, משום שאם לא ענינו על השאלות הראשוניות יותר, אז התקדמנו קדימה ובנינו בניין של משמעות, בלי שיש לנו יסודות שמצדיקים את מתן המשמעות ואת המשמעות המסוימת שאנחנו נותנים. נלך אחורה. אם ככה ננסה לחלק את ההיסטוריה או היסטוריוזופיה הישראלית לתקופות בהקשר הזה של התגלות אלוקית באופנים שונים, אז הייתי מציע כך, כן, חלוקה נגיד כללית או גסה, מבחינת הנוכחות המפורשת של דבר השם והפירוש של ההיסטוריה. ישנה התקופה הראשונה של התורה, ספקלריה המהירה. כלומר, יש ביאור מפורש, חד משמעי, לא יכול להיות אחרת, כן, של המשמעות של מה שקורה. כך משה רבנו מוליך את עם ישראל עם דבר השם, הוא מניף את היד ומה שהוא קורא, הוא אומר משהו ומיד מה שהוא קורא, מה שהוא קורא ומיד הוא אומר מה המשמעות שלו וכו'. אי אפשר להתבלבל, אין אפשרות אחרת, ההנהגה היא היררכית לחלוטין, יש אלוקים ויש משה רבנו, ואם אין משה רבנו אז גם אין אלוקים, לכן נבנה עגל, נכון? זאת אומרת, אין אפשרות אחרת, גם לא יכול להיות תחליף, לכן גם יש בהירות מוחלטת, הספקלריה המהירה מה שחזל קוראים. אחר כך באה תקופת הנבואה, היא גם תקופה של מציאות של דבר השם, אבל כמאמר חזל, בניגלה ובניסטר, היא הספקלריה שאינה מהירה. כלומר, אין שם בהירות מוחלטת של הדיבור האלוקי, כה אמר השם וזהו. אלא יש נביאים שונים, נכון? גם נביא האמת יש נביאים שונים, שמתנבאים בסגנון שונה, אפילו באותה תקופה, נכון? אז זה כבר לא בהירות חד משמעית של דבר השם. וגם, יש אנשים אחרים שקוראים לעצמם נביאים. ומאמינים שהם נביאים, חלקם הם לא שקרנים, זייפנים, שרלטנים, הם מאמינים שהם נביאים. הם מדברים לכאורה את דבר השם, אבל הם טועים, אבל איך העם יודע? יש לו אלטרנטיבות, להקשיב לרמיהו או להקשיב לחנניה בן עזור. אומרים בדיוק ההפך, הרמיהו אומר, הגלות יימשך, אם נמשיך ככה, חנניה בן עזור אומר, עוד שנתיים, הגלות תיפסק, כולם יבואו וכלי בית השם יבואו וכולי, הרמיהו כפחת. איך יודע העם בירושלים למי להאמין? אז המצב הוא אחר, הוא שונה, ובכל זאת יש דבר השם, ונכון, זה מעורר שאלה, אז למה השם לא מנחיח את דברו כמו שזה היה בימי משה רבנו, למה הוא מסבך אותנו? אם יש אפשרויות אחרות בתוך תחום נבואת האמת, יש סגנונות שונים, אופנים שונים, או דגשים שונים, ובוודאי יש גם נבואת שקר, אז למה זה ככה? למה זה שונה? ויש דבר השם, יש דיבור אלוקי, מה המשמעות של זה? ואחר כך באה התקופה של החוכמה, או נגיד בית שני, כן? שיש שם עוד איזושהי נוכחות, בלי להגיד כה אמר השם ובלי דבר השם, שבה חכמי ישראל או גדולי ישראל מפרשים את ההיסטוריה עם איזה תוקף אלוקי, רוח הקודש לפעמים קוראים לזה, אבל בלי כה אמר השם, בלי התגלות, בלי עיתון לנבואה, בלי להגיד שכל ישראל חייבים לעשות את זה כי השם דיבר, כלומר בלי התביעה, שדבר השם יבוצע מיד על ידי כל ישראל, כי זה מה שהשם אמר. אבל כן אמירה עם תוקף, עם כוח, כן? שהיא באה מעת החכמים. ואז נחרב הבית השני, וזו התקופה הרביעית, באה תקופת הגלות. ובתקופת הגלות, ואני תכף אבאר את זה יותר, זה לא רק שאין אמירה שמקבלת תוקף אלוקי. לא הספקלריה מהירה, לא נבואה שהיא הספקלריה שאינה מהירה, ולא חוכמה, כן? בית שני.
אלא בכלל כמעט ואין דיבור יהודי, גם לא מגדולי החכמים וכולי, על ההיסטוריה. כאילו אנחנו מחוץ להיסטוריה, אנחנו מתנהלים באיזה אזור שהוא אקס-טריטוריאלי להיסטוריה, וכל מה שקורה מסביבנו הוא בתוך מרחב אחד הומוגני מבחינת המשמעות שלו, של גלות, הוא נקרא גלות. והאומות עולות, אומות מלחלפות, יהודים גולים, יהודים עוברים וכולי, אבל בעצם מבחינתנו זה הכל צרה אחת גדולה. אין משמעות להיסטוריה. האם אנחנו עדיין בתקופת הגלות, אז אם ככה, מה אנחנו עושים פה? מה אנחנו אומרים לעצמנו? ואם אנחנו בתקופה אחרת, אז איך להתייחס אליה? ולמה השם לא נותן לנו נביאים? או משה רבנו, או לפחות חכמים, כמו החכמים עם בית שני, והקרובים אליהם, כן? שיגידו משהו ברוח הקודש, בתוקף אלוקי. אז בואו נתחיל מהתחלה, כן? כדי לבאר את זה, כדי להבין את זה. הסתיימה התורה, מאז מתחילה תקופה חדשה, תקופת יהושע בן נון, תקופת השופטים, תקופת המלכים. למה הסתיימה התורה? מדוע בימי יהושע אין דיבורים שאין להם תוקף, דיבורים אלוקיים שאין להם תוקף, לא של מצווה ושל עבירה, וגם לא תוקף של ודאות היסטורית, כמו שהיה בימי משה רבנו? כמו שאלתי אחר כך, למה אחרי אחרון הנביאים, אני יודע, מלאכי, כן? אז למה אחרי מלאכי אין אנשים אחרים שהם כמו מלאכי? כן, אי שם בתחילת ימי בית שני, למה אין אנשים אחרים? טוב, אז העם רגילים לומר, למה אין אחרי משה רבנו כמו משה רבנו? כי משה רבנו מת. אז אין יותר, אז אין אנשים שבמדרגה של משה רבנו. למה אין אחרי מלאכי נביאים? כי אין אנשים במדרגה של הנביאים. אז הם נביאים, אז אין נבואה. וכן, אז זו הדרך. אבל די נראה שהתשובה הזאת מופרכת, שהרי אם רוצה השם שיהיה דיבור אלוקי, רוצה שעם ישראל ידע מה עליו לעשות, מה המשמעות הרוחנית של התקופה, ומה השם רוצה מאיתנו, מה השם לוקח השואל ממך בזמן, בהווה, אז יעמיד לנו נביאים במדרגת משה רבנו אחר כך, או יעמיד לנו נביאים במדרגת יחזקאל, ירמיהו, או ישעיהו, או מלאכי, גם אחרי תקופת מלאכי, למה שהוא לא יעשה את זה? כאילו מה חסר, זה רק מקרה? או מה, יש איזה שינוי בנשמות שהוא גורם שאי אפשר לקבל נבואה באותה מדרגה, רוח הקודש באותה מדרגה של החכמים שבאים אחר כך בתקופת ימי בית שני? למה שזה לא יהיה? מה חסר? אלא שכנראה צריך לומר שהסיבה שאין משה רבנו אחרי התורה היא לא מקרית, כאילו שאין משה רבנו, או שאין נביאים אחרי הנביאים, זה לא מקרי שאין אנשים כמו הנביאים, אלא שאין מצד השם או מצד המציאות, צורך או רצון בדיבור באותו תוקף ובאותו אופן של משה רבנו, ולכן אין משה רבנו. ואין צורך או אין רצון בדיבור נבואי כמו דיבור מדרגת הנביאים, ולכן אין נביאים כאלה. לא מצד הנשמות, יכולות להיות נשמות נבואיות, אלא מצד המציאות או מצד התוכן הנאמר, הוא לא צריך לאמר באופן נבואי, או הוא לא צריך לאמר באופן שהספקלריה מהירה. ויש לזה משמעות. צריך להבין מהי, אבל יש לזה משמעות. אבל זו סיבת ההבדל. כדי להנהיר את זה, נלך לשני מקומות, מה שאני אומר עכשיו, ואז נוכל, אני רוצה להציע את המחשבה שלי על הזמן הזה, אבל נלך לשני מקומות. נתחיל מהפרשיות שאנחנו נמצאים בהן, וכמו כמעט בכל דבר שאנחנו מדברים עליו, יש שורש בתורה. אם זה לא עיקר התורה, אמרתי, התורה זה הספקלריה מהירה, נכון? משה רבנו. אבל בואו נבחן את ההתפתחות של ספר בראשית. ספר בראשית, האבות בתחילתם, הם זוכים לנבואות, הם חיים בתוך עולם נבואי, הם נביאים. נכון, האבות הם נביאים, האימהות הם נביאות, כן, יש להם נבואות. רבקה רוצה לדעת מה עובר בבטן שלה, אז היא הולכת לדרוש את השם, ואומר השם לה, שני גויים בבטנך, אפילו ההיריון שלה מקבל משמעות נבואית. יצחק רוצה לדעת אם לרדת מהארץ או לא, השם אומר לו, שכון בארץ, גור בארץ הזאת, ויהיה עמך בהברכך, נכון? אברהם אבינו מקבל נבואה, והוא יודע שצריך ללכת לארץ ישראל, וכן הלאה וכן הלאה, ברית, כולה. השם מדבר איתם, מתגלה להם. בפרטי ובכללי, גם הפרטי קשור תמיד לכללי, אבל כן, גם המועד השוב אליך כעת חיה ושרה ואין, וכן הלאה. זאת אומרת, הם חיים בתוך עולם נבואי. ואז אנחנו מגיעים לפרשת וישב, וארבע פרשיות, הפרשיות של יוסף ויהודה, הן פרשיות בלי נבואה. זה קורה בתוך ספר בראשית. זאת אומרת, בתוך התורה יש פער כזה. נכון? פרשיות בלי נבואה, למעט, נו, למעט, יש נבואה אחת. יפה, כשמתגלה אלוקים אל יעקב,
בבאר שבע, כן? בדרך למצרים, כן? וכי יעקב אבינו מבקש, כן? ויזבח זבקים אלוקי אביו יצחק, כן? הוא מבקש ממנו שיתגלה אליו, כי הוא חושש לרדת, ואז הקדוש ברוך הוא נענה לו. לא שהקדוש ברוך הוא מתגלה, זה, תשימו לב, כשיצחק רוצה לרדת למצרים, כשיש רעב, והיא רעב בארץ, וירד, כן, ויצחק רוצה לרדת, השם מתגלה אליו, אומר, גור בארץ, ואם חווה ברחקה, לא כי יצחק שואל. כי ככה המציאות מתנהלת, השם מנהל את המציאות, הוא מורה לו דרך. אבל כשיעקב יורד למצרים, הוא הולך לבאר שבע, וכתוב, ויזבח זכים אלוקי אביו יצחק, כלומר, הוא מבקש התגלות אלוקית, פירוש אלוקי, שהשם ייתן לו רשות לעשות את משהו נגד מה שהוא חושב שצריך לעשות. כי הוא חושש מאוד, השם עונה לו. אז אפילו ההתגלות הזאת היא מענה לבקשה. כן? אבל חוץ מזה, בכל הסיפורים האלה, כל מה שקורה, המראות הדרמטיים הללו, אין התגלות. למה? למה השם לא אומר לי יוסף מה צריך לעשות? למה אומר לי יעקב אבינו מה צריך לעשות עם הילדים? למה הוא לא אומר לי יהודה מה צריך לעשות עם יוסף? למה השם שהתגלה ליעקב אצל לבן ואמר לו, אתה יכול לחזור לארץ, ברכתי אותך וכולי, לא מתגלה אליו כשיש רעב, והוא אומר לו, אתה יכול לשלוח את בנימין, או אל תשלח את בנימין, או יוסף נמצא שם. למה לא קורה אותו דבר? למה זה לא מתנהל באותו אופן? עכשיו, נראה על אופן ההתנהלות. כלומר, השאלה ששאלתי בהתחלה על הזמן שלנו, באופן עמוק יש לשאול אותה גם על חלק מספר, חלק משמעותי מספר בראשית. למה הקדוש ברוך הוא מסתלק מהאבות, מפרשת וישב, ארבע פרשיות, שליש מספר בראשית, עד פרשת ויחי. למה זה קורה? מה יש לנו שם בפרשיות האלה? יש לנו החלומות, נכון? שהם, נכון, ואביו שמר את הדבר, אולי הם אומרים משהו, אבל הם אומרים משהו באופן פנימי, מאפשרים לאדם לפרש אולי את מה שעובר עליו מתוך איזו הכרה פנימית, אבל לא דיבור אלוקים, לא ודאות. נכון? כמו שדיברנו, יוסף לא יודע מה המשמעות של החלומות שלו, בוודאי בהתחלה הוא לא יודע, יכול שבסוף הוא יודע. אבל גם כשהוא יודע בסוף את החלומות שלו, הוא יודע כי הוא פירש אותם. לא כי השם התגלה אליו, אמר לו מה המשמעות של החלומות שלו. אז למה זה ככה? איך נפטרות הבעיות בחלק האחרון של ספר בראשית? לא שהשם אומר, תעשו ככה, תעשו ככה, תעשו ככה. אלא בהכרעות אנושיות של יוסף, של יהודה, של ראובן, של יעקב אבינו, נכון? כל אחד בשלב שלו שהם הכרעות שמתחילות מהבנת המציאות ומהכרעה מה השם רוצה בתוך המציאות. וכשיש לאדם ודאות שהוא יודע מה השם רוצה בתוך המציאות, לא כי השם אמר לו, כי הוא פירש את המציאות כך, אז הוא פועל, מי עושה ככה למשל? בואו ניקח כמה מודלים של תגובה. מי פועל מתוך הכרה שהוא יודע מה השם רוצה בתוך המציאות, בלי ששם דיבר איתו? יוסף. נכון? בכמה מקומות הוא אומר, נכון? לא אתם שלחתם אותי נקי האלוהים. אתם חשבתם עליי רעה, פרשת שבוע בסוף. האלוהים חשבה לטובה, למה נעסוק היום הזה לאחרות אמריו. מאיפה הוא יודע? השם לא דיבר איתו, אף פעם. מעולם השם לא דיבר עם יוסף. אז עומד אדם שהשם לא דיבר איתו, והוא אומר, אני יודע מה אלוקים חושב, וזה כתוב בתורה. מה זה אומר? שיש אופציה כזאת, נכון? בתוך התורה, שהשם לא מדבר, וזה יכול להפוך להיות תורה. כשמפרשים מה השם אומר, וזה, ויוסף לפי הסיפור, הוא צודק, הוא מוליך את הסיפור. אז זה אופן אחד של תגובה. אופן שני של תגובה זה יעקב אבינו. הוא לא יודע מה לעשות, אז מה הוא עושה? הוא מבקש השם יתגלה אליו. למה יעקב פועל כך? אני חושב, כי הוא שייך לדור הקודם, הוא שייך לדור של ההתגלות. הוא חיית בימים של התגלות, השם ליווה אותו כל הדרך, פתאום אין דבר השם, הוא לא יודע לפעול כמו יוסף. הוא שייך לדורות שמחפשים את דבר השם. אז כדי לעשות דבר דרמטי, לרדת מהארץ, כן, שהוא יודע מה עשה, מה אמר השם ליצחק, הוא צריך דיבור אלוקי אחר, הוא לא יכול פחות מזה. הוא לא יכול להגיד, אני חושב שאלוקים אמר. אבל יוסף ככה חי. יוסף מוריד את יעקב למצרים, כל התוכנית שלו ואת כל המשפחה, לא כי השם התגלה אליו, אלא כי הוא הבין שזה מה שהשם רוצה. זה אחרת לגמרי, זה מלמטה, כן? זאת הבנה מלמטה, לא הבנה מלמעלה. ומה יהודה? מה הדפוס של יהודה? כשיהודה מחליט איך לפעול, מה לעשות, אז צריך לומר כך. בוא ניקח שני מעמדים אצל יהודה, זאת אומרת, מנהיגות השלישית, כן? מול תמר, הקרנה למי, החותמת והפתילים האלה, כן? ואז מה יהודה אומר? צדקה ממני, כי על כן לא נתתיה לשלה בני. נכון? אז מה זה אומר? יש שם אלוקות, אין שם אלוקות? יש שם אמת.
נכון? ומאיפה האמת הזאת צומחת? מאיזה מרחב? מההכרה הפנימית שלו, שהיא הכרה מוסרית, היא הכרה של צדק, שהוא מבין שיש דבר כזה בעולם, צדק, כן וכו', אבל אין שם שום פירוש אלוקי, והוא גם לא אומר שזה תוכנית אלוקית. חז"ל מוסיפים שם שכינה אומרת, צדקה ממני, כן? שהדיבור של השכינה, כן? כאילו הדיבור של יהודה כאן מקבל כאילו ערך אלוקי, אבל מבחינת יהודה אין שם השם. הוא לא אומר את שם השם, יוסף יגיד, האלוקים, האלוקים, אלוקים שלחני, הוא מדבר בשם השם למרות שאין התגלות. יהודה אפילו לא מדבר בשם השם. כשיהודה עומד מול יוסף, הוא אומר, אני לא זז מכאן. כי עבדך הרב את הנער, באותו אופן, נכון? זה אותו, אבל זה הכרה של אמת פנימית. הוא לא אומר, אני יודע מה המשמעות האלוקית, הוא לא אומר, יש משמעות דתית, השם מלווה אותי. אבל הוא אומר, הצדק האלוקי, האמת שהיא אלוקית, אבל לא כן יודע מה ההיסטוריה אומרת, מחייבת אותי לעשות את המעשה הזה. בלי לדעת את התוכנית, כמו שיוסף יודע, בלי לפרש את ההיסטוריה. אז זה אופן שלישי של פעולה. נכון? עכשיו, כל זה הוא כתוב בתורה. הוא חלק מספר בראשית. התורה של אספקלריה מהירה. זאת אומרת שהתורה לפני משה רבנו, שהוא אספקלריה מהירה, כלומר בספר בראשית שכולל את המצב האנושי והישראל לפני משה רבנו, לפני אספקלריה מהירה, כלומר לפני שמתחילה ההיסטוריה הישראלית הלאומית, כבר מראה לנו שיש אופנים שונים של התנהלות מול השם. בתוך התורה, בתוך ספר בראשית. ואז יש משה רבנו, כמו שאמרנו, משה רבנו מסתלק, ואין יותר אספקלריה מהירה. מה זה אומר? כן, אני מנסה להבין את זה, אני אעיץ קצת את הדיבור, כי זה אחרת ייקח לי ארוך עד שנגיע לכאן, לזמן הזה, אבל צריך להבין מה זה אומר. אז קודם, זה, קודם כל זה אומר, כמו שהרמב״ם כבר כתב, שהקדוש ברוך הוא לא רצה להתגלות בתוך ההיסטוריה כל הזמן כמו שהוא מתגלה למשה רבנו. כי התגלות כזאת היא מחסלת לחלוטין את העמידה של האדם. עם ישראל בתקופת התורה הם על דרך משל כמו ילדים קטנים שההורים שלהם לוקחים אותם לכל מקום, אומרים להם לאן ללכת וכולי, זאת אומרת אין שם שום בגרות. וישא אתכם על כנפי נשרים, כאשר ישא אומן את היונק, כמו שמשה רבנו אומר. זאת אומרת הם במצב ילדותי לחלוטין מבחינת התודעה העצמית שלהם. עכשיו האם יכול להיות שיבוא מישהו ויגיד בתקופה של משה רבנו, זה בכלל לא כמו שמשה אומר, זה אחרת, יכול להיות. נגיד, דתן ואבירם, המעט כי לתנו מארץ זבת חלב ודבש, להמיתנו במדבר, כי תסתרר עלינו גם יסתרר, אף לא אל ארץ זבת חלב ודבש אביא אותנו. בכלל אומרים, זה לא אלוקים, זה אתה, זה מניפולציה שלך. יכול מישהו להגיד, כלומר מי שיכול להתכחש לדבר השם הבהיר, אבל מה יקרה אז? האדמה תבלע אותו. נכון, זאת אין אפשרות שהדבר הזה יחזיק במציאות. לא שאין יצר הורה או אין אפשרות להכחשה, יש, אבל היא לא יכולה להתקיים בהיסטוריה. זאת אומרת, האספקלריה המהירה מחייבת שרק האמת האלוקית, החד משמעית, תשלוט. אבל מה זה אומר? זה אומר שאף אחד לא יכול להתנגד אחרי, כלומר שבעצם אין מצב בחירי, כן, מבחינת האדם. אז זה מצב של ילדים. עכשיו, גם מבחינת ההופעה של דבר השם, אז מה זה אומר שאספקלריה המהירה של משה רבנו מסתלקת? שעכשיו, לאור ההדרכה של התורה, שצריכה להיות מופנמת בתוכנו, צריך לחיות בלי שהיא ישירה, כלומר להתבגר איתה. נכון? זה מה שזה אומר אחר כך. אבל עדיין יש נבואה. טוב, אני מדלג, אפשר להאריך בזה הרבה יותר. כן, אבל אני רוצה לתת לכם עוד הנהרה. חשבתי עכשיו, כך, תוך כדי שהרב איתמר ביקש ממני להעביר את השיעור, אז הסיפור המפורסם של רבן יוחנן בן זכאי שיוצא מירושלים. נכון? אז אני רוצה להתייחס שם לשני רגעים. רגע אחד זה שהמתואר שרבן יוחנן בן זכאי יוצא מירושלים בגיטין ונבב, כשהוא נמצא בתוך ארון מתים. נכון? זה הרי זה הסיפור. נמצא בתוך ארון מתים, ומלווים אותו רבי אליעזר ורבי יהושע, שני התמידים הגדולים, והם מצליחים לשכנע את השומרים, את הקנאים בכן וכו', שלא ידקרו אותו כמו שהם היו עושים לכל אחד, נכון? ואיכשהו רבן יוחנן בן זכאי מצליח לצאת, ואז הוא יוצא מהארון. אסור להגיד את זה. הוא יוצא מהארון הקבורה, כן? תחשבו, כן? הוא יוצא מארון הקבורה, כלומר הוא הופך ממת לחי. נכון? הוא הופך ממת לחי. הוא היה רגע מת ואחר כך חי. מה זה אומר? היציאה מירושלים באותו רגע של נשיא ישראל, נשיא הסנהדרין, כן? היא כמו מוות ואחר כך חיים חדשים, תחיית המתים. מה זה אומר? רגע. אחר כך גמרא מספרת, זה כולם מכירים, שרבן יוחנן בן זכאי
עומד מול אספסיאנוס, אז הוא אומר לו, מדבר איתו, אומר לו כל מיני דברים, ואספסיאנוס אומר, מה אתה רוצה? אז הוא אומר לו, תן לי יבנו וחכמיה, ותן לי שושלת דרבן גמליאל, כלומר שושלת הנשיאים, כן, של נשיא הסנהדרין, ותן לי, זה מזרע הלל הזקן ודוד המלך, ותן לי אספתא דרבי צדוק, הרפואה של, של רבי צדוק. זה מה שהוא מבקש ממנו. והגמרא מיד אומרת, אמר רב יוסף ואיתם רבי עקיבא, רבן יוחנן בן זכאי טעה. רגע. מישיב חכמים אחורה מצטטים ישעיהו, ודעתם יסכל. לא חוכמה נזרקה בו ברבן יוחנן בן זכאי ולא דעה. למה? מה היה צריך לעשות? יבעלה למאמר, לשווקינו, הדזימנה. רבן יוחנן בן זכאי צריך להגיד לאספסיאנוס, תעזוב אותנו, שירושלים תמשיך. והוא טעה. טוב, ויכוח, יכול להיות ויכוח לגיטימי, רבי עקיבא חושב שרבן יוחנן בן זכאי טעה. יכול להיות ויכוח, ויכוח פוליטי, מה הטקטיקה הנכונה? הגמרא מיד אומרת שרבן יוחנן בן זכאי אמר, חשב שמבחינה טקטית הוא לא יכול לבקש את זה, נכון? כי אולי הוא יפסיד הכל אם הוא יבקש את זה, כבר אי אפשר לבקש את ירושלים. בסדר, שאלה של הערכה, כמו היום מתווכחים, יודע, במטה הכללי או בממשלה, אפשר לעשות ככה, אפשר לעשות ככה, כלומר, יש מספיק כוח לפעול בשתי חזיתות, חזית אחת, לסיים, לא לסיים, יש שאלות שהן שאלות טקטיות, איך נכון לפעול במציאות, מה מגבלות המציאות, אפשר להסתכל על זה ככה, אבל הרבה יותר מזה, כן? ההבדל בין רבן יוחנן בן זכאי לבין רבי עקיבא הוא הבדל דרמטי. רבי עקיבא אומר, אפשר להמשיך את התקופה הקודמת. ירושלים יכולה להמשיך להתקיים. כלומר, במונחים של עם ישראל, אפשר להמשיך להתקיים בתוך ההיסטוריה. ירושלים היא קיום של עם ישראל כממלכה בתוך ההיסטוריה. נכון? במקום. בירת השם, כן? בירת דוד המלך, כן? הבירה הנצחית. בתוך העולם ההיסטורי. זה לקיים את ירושלים. מה רבן יוחנן בן זכאי אומר? אני מוותר על נוכחות שלנו בתוך ההיסטוריה. מי זאת יבנה? מי היא יבנה? יבנה איננה מקום בכלל, אין מקום כזה יבנה, כלומר, במונחים היסטוריים. אחד המקומות האפשריים, מה יש שם? יש שם סנהדרין, כלומר, יש שם תורה. יש שם חזל, כן? מה שאנחנו נקרא אחר כך חזל, נכון? תורה שבעל פה, זה מה שיש שם. לא מקום אני מבקש, אלא תורה שבעל פה אני מבקש. כלומר, אני בעצם רבן יוחנן בן זכאי ברגע הזה, מה הוא מכריז? מתה תקופה אחת, התקופה של הקיום ההיסטורי של עם ישראל, ומתחילה תקופה אחרת שהיא אקסט-היסטורית, כן? היא מטה-היסטורית, היא מחוץ להיסטוריה. זו התקופה של התורה. בגלות, עם ישראל, היא התורה שלו. לא המקום שלו ולא הזמן שלו. הוא יוצא מההיסטוריה. ובאמת אנחנו מסתכלים בחזל, ובאופן מדהים, בהבדל עצום מהנבואה, שמיים והארץ, כל הדיבורים של חזל הם לא היסטוריים. איזה מאורעות קורים עם החזל? לא מדברים על ההיסטוריה בכלל. אתה לא יכול לדעת כמעט שום דבר היסטורי מבוסס, הם מבלבלים את ההיסטוריה, מערבבים הכל, הם לא חיים בתוך ההיסטוריה. הכל הוא תורה. יש תורה, התורה היא בנצח, חיים בתורה. רבי עקיבא מתעקש להישאר בהיסטוריה. אגב, רבי עקיבא, לא אגב, זה חשוב, רבי עקיבא התעקש להישאר בהיסטוריה עד מותו. ולכן הוא בחר בבר כוכבה, בן כוזבה, כן, ואמר, דנו מלכה משיחה, זהו מלך המשיח. מה זה אומר? נשארנו בהיסטוריה. בסדר, יש 70 שנה של הפסקה בין החורבן וכולי, ואנחנו נחזור להיסטוריה. מה זה נחזור? לא יצאנו ממנה אף פעם באמת, טעה רבן יוחנן בן זכאי. ועכשיו מלכות ישראל תחזור. וזה סוף מסכת מכות, שהוא הולך עם חבריו, ביניהם רבן גמליאל, רבי אליעזר ורבי יהושע, על חורבות בית המקדש, והוא צוחק. כי הוא אומר, לא עזבנו את ההיסטוריה. למה עזבנו את ההיסטוריה? יש נבואה, נבואה שייכת להיסטוריה. כמו שהתקיימה נבואת החורבן, תתקיים נבואת הגאולה, נכון? רבי עקיבא חי עם התודעה ההיסטורית, הוא לא הפסיק לחיות את ההיסטורית. זה שעם ישראל נשאר בתוך ההיסטוריה, ושמלכות ישראל תמשיך להתקיים, ושהמאורעות הם בתוך ההיסטוריה, הם לא מחוץ להיסטוריה, בפרק זמן היסטורי. 70 שנה זה פרק זמן היסטורי. אז חוזרים להיסטוריה, מלכות ישראל תקום. והוא לא הצליח. נכון? זאת אומרת, מבחינת ההיסטוריה הישראלית, ניצחה העמדה של רבן יוחנן בן זכאי, לא העמדה של רבי עקיבא. ואפילו הנבואה הזאת, בסוף, האמירה הזאת, סליחה, בסוף מסכת מכות, שהיא כל כך חזקה, כל כך משמעותית של רבי עקיבא, ומעוררת בנו אופטימיות, בפועל, בעידן ההיסטורי שבו הם חיו, החכמים הבוכים צדקו, 2000 שנה, לא רבי עקיבא. נכון? זאת אומרת, 2000 שנה זה לא פרק זמן היסטורי, כי אפשר לעמוד אותו, להחזיק אותו, ואף אחד לא יכול להגיד 2000 שנה. רבי עקיבא חשב, 70 שנה, 70 שנה זה פרק זמן היסטורי סביר, שני דורות, שלושה דורות, כן? הם צדקו.
עם ישראל יצא מההיסטוריה, יצא לגלות. אז עכשיו אלינו, בסדר? מבינים את ה... אני הולך עם הרישה של הדברים שלי, ועם ההבנה של רבן יוחנן בן זכאי, ועם מה שאמרתי, שהדימוי של רבן יוחנן בן זכאי כמת ותחיית המתים אחר כך, כשרבן יוחנן בן זכאי יוצא עם ארון, בתוך ארון, סליחה, מירושלים, הוא בעצם אומר, או חז"ל מספרים לנו את הסיפור ככה, מת התקופה. היציאה מירושלים היא מותה של תקופה, מותו של עידן. וכשהוא יוצא מארון המתים ועומד מול אספסיאנוס, יוצא שם יהודי חדש שהוא לא חלק מההיסטוריה, שהוא לא מנסה לפרש את ההיסטוריה, שהוא מחכה למשיח שיבוא אי שם בעידן אחר לגמרי, כאילו בקצה הימים. בינתיים, איפה עם ישראל יהיה? לא בהיסטוריה, בתורה. אז אנחנו חזרנו לפני 120, 140 שנה, חזרנו להיסטוריה. הייתה נבואה כשחזרנו להיסטוריה? לא. נכון, זה אפשר לומר, על זה אין חולק. נכון, לא הייתה נבואה. לא נבואה של אספקלריה מהירה, ולא נבואה של אספקלריה שאינה מהירה. בראשית ימי בית שני, כשעם ישראל חזר, עוד הייתה נבואה. היו נביאים שעמדו ואמרו, גיא, זכריה, מלאכי וכו', כך צריך לעשות, בניין הבית וכו' וכו'. לנו אין נבואה. מי שחיים עדיין בתוך הפרדיגמה של רבן יוחנן בן זכאי, בתוך התפיסה ההיסטורית של רבן יוחנן בן זכאי, אומרים, אנחנו נמצאים מחוץ להיסטוריה בעולם של התורה, ועד שלא תהיה דרמה אלוקית אדירה, כלומר, חזרה של נבואת משה רבינו, לפחות חזרת נבואת הנביאים הגדולים, אז אי אפשר להיות בתוך ההיסטוריה. משום שאי אפשר לפעול בתוך ההיסטוריה בלי ודאות. אי אפשר לפעול בתוך ההיסטוריה בלי ידיעה. וברגע שההיסטוריה התרוקנה מאלוקות, מדיבור אלוקי, מוודאות אלוקית, היא לא יכולה לשאת משמעות. לכן אנחנו ממשיכים לחיות בתוך העולם של התורה. שיצב אותו רבן יוחנן בן זכאי. מה אנחנו אומרים כשאנחנו אומרים שחזרנו להיסטוריה, כשחזרנו אל... ונותנים להיסטוריה משמעות אלוקית? אנחנו אומרים שאנחנו מפרשים אותה, ואנחנו גם אומרים באופן מפורש שאפשר לדעת אותה. נכון? משום שאם ההיסטוריה הייתה פתוחה לאלף אפשרויות, או כל הפירושים יכולים היו להיות נכונים, נכון? אז איזה משמעות יש למציאות היסטורית? במציאות היסטורית, לא אישית, כשאדם לבד חי מול השם, אז יכול לפרש כך, יכול לפרש אחרת, חברו יכול לפרש עוד דבר אחרת, בסדר? הכל לגיטימי. המציאות ההיסטורית ישנו פירוש כללי שמוליך את המציאות. כלומר, הממלכה צריכה להחליט, המדינה צריכה להחליט, אם היא בעד או נגד, העם צריך להחליט אם הוא בונה את הארץ או לא בונה את הארץ, או הוא בונה את הבאוגנדה, אם הוא מקבל את הצעת החלוקה או לא מקבל את הצעת החלוקה, נכון? אם מלחמת ששת הימים היא שלב חדש בציונות, או היא נסיגה אחורה בציונות, ואיך פועלים? עושים הסכם או לא עושים הסכם, נכון? צריכה להיות החלטה אחת. אי אפשר שכל אחד יפרש מה שהוא מפרש, ולכן צריך לחיות עם תודעה של אמת אחת. האם לחיות עם תודעה של אמת אחת מחייב התגלות נבואית? יש רבים שחושבים ככה. אחרת, אי אפשר לחיות בתוך ההיסטוריה, זה או זה או זה. אני מציע הצעה אחרת שכתובה בתורה, זה מה שבזה פתחתי. היא כתובה בתורה, והיא שיטת רבי עקיבא, למרות שרבי עקיבא בימיו נכשל. ובכל זאת היא חזרה לשיטת רבי עקיבא. משום שהמחלוקת רבן יוחנן בן זכאי לרבי עקיבא, היא מייצגת שתי שיטות אמיתיות, כן? של עם ישראל חי בתוך ההיסטוריה ולגמרי עוזב את ההיסטוריה, כי אין משמעות אלוקית להיסטוריה כרגע. הסתר פנים, עולם של הסתר פנים. שתי השיטות הן אמיתיות, רק השאלה איזו שיטה, אלו ואלו דברי אלוהים חיים, איזו שיטה נכונה לאיזה זמן. בזמן ההיסטורי של רבן יוחנן בן זכאי, ניצחה שיטת רבן יוחנן בן זכאי. והניסיון של רבי עקיבא, אחרי שרבן יוחנן בן זכאי נפטר כבר כמובן, להחזיר את עם ישראל לתוך ההיסטוריה דרך בן כוזבא, כשל. ורק יבנה וחכמיה נשארו, ושושלת דרבן גמליאל, שהיא שושלת הנשיאות של הסנהדרין, לא של המנהיגות הפוליטית של עם ישראל, כן? ברור, כאילו, כן, זה... אין מנהיגות פוליטית. אבל זה לא אומר שתת רבי עקיבא לא נכונה, וזה לא אומר שהאפשרות הנבואית היא לא נכונה, וזה לא אומר וכו'. אז עכשיו אנחנו חיים בזמן שבו חזרנו להיסטוריה, ואנחנו חייבים כלי לפרש את ההיסטוריה, ולחיות אותה בוודאות, ודאות שמאפשרת להוליך אומה. באופן אישי, כל אחד מפרש את הפירוש שלו, אבל באופן לאומי, אנחנו זקוקים לוודאות. האם ודאות יכולה להתקבל במציאות רק עם דיבור אלוקי? למדתי מספר בראשית, ואני לומד מרבי עקיבא, לא, היא יכולה להתקבל גם מתוך הכרעה אנושית. זו הוודאות של יהודה, שאני יודע מה צריך לעשות עכשיו, כי זאת האמת, כי זה הצדק, כי זה הכרה פנימית.
כמו שאמרת, וזה הוודאות של יוסף שמוכן להגיד יותר מזה. האלוקים, שלחני למחיה לפניכם. לא אתם שלחתם אותי, כי האלוקים, וזה מנחה את ההתנהגות שלו, הוא יודע מה לעשות, הוא יודע לאן עם ישראל צריך ללכת, הוא יודע לא להאשים אותם ולא לכעוס עליהם בגלל זה, הוא יודע את זה. והוא אומר בשם האלוקים, למרות שהשם לא התגלה אליו. אז גם זה כתוב בתורה, גם זה חלק מספר בראשית. אז אני חוזר לשאלות שאלתי בהתחלה. אז למה השם לא מדבר איתנו עכשיו? בשיעור קודם או בשיחה קודמת, אמרתי את המשפט החריף בלי להסביר, אז עכשיו אני אסביר אותו. אמרתי שאני אומר, אני בטוח. יכול להיות שאני אתאה, אז מה אכפת לי להגיד שאני בטוח? לא יודע אם אני אהיה כדי שתבדקו אותי ואתם לא תהיו, אז לא אכפת לי להגיד את זה. אבל יש לי ביטחון פנימי שלא תהיה נבואה עוד פעם כמו שהייתה. למה? אז אני חוזר למה שאמרתי בימי התורה, כי נבואה של אספקלריה המהירה, היא אמנם נותנת ודאות גמורה, אבל מי שחי בתוכה חי כילד, לא כאדם מבוגר. לא מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. ירידת הנבואה היא לא רק התרחקות אלוקית, זה צד אחד שלה. כן? כשהנבואה עוברת ממשה ליהושע, או מיהושע לזקנים ולנביאים, זה לא בגלל שהייתה הסתלקות. זה בגלל שהשם לא רוצה להיות נוכח באופן שבו הוא מבטל את האחריות האנושית, הבחירה האנושית, ההכרה האנושית, ההבנה של האדם מתוך העולם מה צריך לעשות. היכולת להיות כמו יוסף בסוף ספר בראשית, שהוא כמו תורה קטנה מבחינת התפתחות ההיסטוריה. שהיא מתחילה בהתגלות בולטת כאל אברהם אבינו, שהיא ממש כמו למשה רבנו פנים אל פנים, כן? ממש יש השוואות ברורות בין אברהם למשה, והיא הולכת אל מראה, אל חזון וכולי, עד שהיא מסתלקת לגמרי בסוף, ומופיעות שתי אפשרויות של יוסף ושל יהודה, שהן שתי אפשרויות לגיטימיות. להבין את ההיסטוריה בדבר השם, או להסתפק בהכרת אמת מוסרית וכולי, ולפעול בתוכה, ואת שתיהם אנחנו צריכים. אבל זה נמצא בתוך ספר בראשית. אז למה הנבואה מסתלקת? למה היא פחות בהירה? למה יש נביאים אחרים, נביאים שונים שדרים בסגנון שונה, ואפילו נביאי שקר? כי בתקופת הנבואה, הקדוש ברוך הוא כבר דורש מעם ישראל לדעת מי נביא אמת ומי נביא שקר, לפי עקרונות מוסריים פנימיים, לפי עקרונות דתיים פנימיים. כלומר, להתבגר, לשפוט את אמיתות הנבואה לפי התורה. שני נביאים עומדים, ושניהם יש להם תחזיות שונות. אחד אומר, תעשו ברית עם בבל, אחד אומר, תעשו ברית עם מצרים, אחד אומר, אל תעשו ברית, אחד אומר, כן, תעשו ברית. איך העם יכול לדעת? מה הקדוש ברוך הוא רוצה? מה האומללים שעומדים בירושלים והם לא יודעים? הוא יכול לדעת, כי ירמיהו מדבר בשם התורה, אומר לשמור את התורה, אומר לעשות צדק ומשפט, והנביא השני אומר, זה לא חשוב, תביאו קורבנות. אז אם אתה הפנמת את התורה בתוכך, אז אתה יודע מה האמת. לא כשני, כזה עושה מופת, וזה לא עושה מופת. שניהם עושים מופתים. אי אפשר לסמוך על הנס, שיעשה הנביא הזה או הנביא הזה. אבל אפשר לסמוך על ההכרה הפנימית. ואחר כך כשהנבואה מסתלקת לגמרי בדבר השם, היא כבר אומרת, הכל נמצא כאן. אז נכון, זה יכול להופיע בפרק זמן היסטורי, כי הסתלקות מוחלטת, שמשמעותה נטישת ההיסטוריה. אבל כשאנחנו חוזרים אל ההיסטוריה, אנחנו לא חוזרים אל הילדות שלנו, אל הידיעה שלנו. אנחנו חוזרים אליה מתוך בגרות. ולמה היינו צריכים את כל השלב הזה באמצע של רק תורה? כדי שהידיעה של רצון השם תהפוך להיות אחת איתנו, עם ההכרה שלנו. כי התורה ב-2000 שנה כבר הופנמה בתוכנו, אנחנו כבר לא ילדים. אנחנו יודעים מה השם רוצה, כי בדורות אחרי דורות אחרי דורות למדנו את התורה, ולמדנו דברי חכמים, ולמדנו את הנבואה, והפנמנו אותם, הם הפכו להיות חלק מה-DNA שלנו, וחלק מצורת החשיבה שלנו. ועכשיו השם אומר, תעמדו ותתבגרו, אומר ברקע, לא אומר בפורש. כן, אומר, כן, המציאות כולה אומרת, תעמדו ותתבגרו, תסתכלו על המציאות מתוך העיניים של התורה, מתוך העיניים של הנבואה, ומה שאתם תבחרו, שהרי אין לכם ודאות שתאושר אישור חיצוני. כלומר, אף אחד לא יאשר את הבחירה הציונית, או את הבחירה החרדית, או את הבחירה הסוציאליסטית, או אף אחד לא יאשר מה הפירוש הנכון למציאות עכשיו. תעמדו, מתוך הכרת אמת, תבחרו, ותנסו להניע את זה במציאות, ואני אברך. ואני אהיה שם לתמוך בזה, כן? והבחירה הנכונה ואמיתית, כן? וכולי, תקבל אישור מתוך ההיסטוריה, באופן בוגר, לא באופן ילדותי, כן? לא יהיו מחיות כפיים מן השמיים, אלא המעשה יקבל את ברכתו, ואתם תבינו באופן בוגר, בלי שאני אגיד לכם. ועכשיו אפשר לדבר, אבל אני חושב שאני חורג הייתי מוסיף עוד משהו, על האופן שבו, על השאלה השלישית, כלומר, השנייה והשלישית, כיצד אנחנו יודעים, עכשיו, אם הבנו את המטריה, את המטה מחשבה של יש דבר השם או אין דבר השם, אז
איך צריך לגשת למציאות ואיך לפרש פירוש נכון יותר, כלומר, מה יכול לחשב פירוש נכון ומה פירוש פחות נכון, כן, אני חושב במציאות, איך אני יודע שאני צודק, כן, או מניין הוודאות שלי שאני צודק, שהרי אין לי את דבר השם, איך יוסף יודע שהוא צודק, איך יהודה יודע, אולי הוא טועה, אולי הוא בלבל לגמרי, והתורה אומרת שהוא יכול לדעת שהוא צודק בלי שיש נבואה, שיש לזה משמעות, אני חושב שזה כתוב בתורה, אז זה אומר לנו משהו מאוד מאוד משמעותי, כאילו אנחנו נמצאים בסוף אחר, אבל הוא כמו הסוף של ספר בראשית, שלב של הקמת אומה מחדש, כמו שיוסף עושה. אז איך אני יכול לדעת את זה? ואם כך, אז מה הפירוש הנכון? כאילו ליישם את זה על, על, על מצבים שונים. עכשיו שוב, ברור שכשאין דבר השם מפורש, יכולות להיות מסקנות אחרות לגבי דבר השם הנכון. ברור, אני לא חושב שזה לא ייתכן, אלא שכשאומר יכולות להיות מסקנות אחרות, זה לא אומר שאין ודאות, וזה לא אומר שמישהו צודק. ושמישהו לא צודק, יכול להיות שמישהו צודק ומישהו טועה. ואפשר ללכת עם הצדק הזה, לא רק שאפשר, חייבים ללכת איתו. אם אני משוכנע שאני צודק, אז ככה עם ישראל צריך ללכת. אחרת חס וחלילה יכול לקרות אסון. אבל אפשר לדבר על זה יותר. ובכל אופן הנחתי את היסודות לזה, אולי צריך לדבר על זה בנפרד.